ציפור קטנה לחשה לי שאתה מקבל את העובד המצטיין, אז כששמעתי את זה שמחתי מאוד, אבל אני חייבת להודות שבכלל לא הופתעתי. אני חושבת שאין אדם שראוי להכרה הזאת יותר ממך. מי שלא מכיר אותך כל כך טוב יכול אולי לפרש בצורה שגויה את הכלילות שלך, שכל דבר אתה עושה בנועם, בקלות, בלי להתלונן, תמיד הכל טוב, הכל בסדר, אבל זה מלווה בכישרון גדול מאוד, בהמון חריצות, בגישה חיובית והמון אכפתיות ומקצועיות רבה, ואני מאוד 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 גאה בך. ומאחלת לך שתמשיך לעשות חייל בכל התחומים בחיים, ושיהיה רק בהצלחה בכל תחום שתעשה. אוהבת אותך. מודה טובה בה להסתיינות, אנחנו מאוד גאים בך, מאוד מעריכים אותך, מאוד אוהבים אותך, ותמשיך ככה. אוהבים מאוד. לאופיר היקר, שמעתי שאתה מקבל היום עוד הצטיינות, שיהיה לך במזל טוב, מגיע לך בדין. אתה בן אדם של אנשים, אתה בן אדם עקבי, קשוב, אנחנו אוהבים אותך ומעריכים אותך, ושיהיה לך בהצלחה. אוהב אותך מאוד, שמואל אטיאס. אופיר היקר, אני קודם כל בכלל לא מופתע שאתה מצטיין, כי זה ברור מאליו, אתה שחקן נשמה, אתה עובד נשמה, אין דבר כזה אני, נאווה, שמואל, פונים אליך ואין מענה במקום, כיף לעבוד איתך ביחד, שנמשיך ונעשה ונצליח ביחד. שוב, אצלי אתה מספר אחד, אין עליך, תמשיך לעלות מעלה מעלה, אוהבים אותך מנתיב החסד.